ילד, ילדה, יולדת, מיילדת, מולדת, לידה, ילדות, ולד, חג המולד, כל תשע המילים האלה מייצגות לכאורה דברים שונים, אבל בעברית מספיק שהשומע יכיר את השורש כדי לדעת שיש קשר בין כל תשע המילים האלה. ואם השומע יכיר גם את התבנית של המילה, הוא יוכל לשער את המשמעות של המילה גם אם הוא מעולם לא שמע את המילה הזאת. למשל, עולה חדש שמכיר את המילה ילד, והוא הפנים את השורש י"ל ד', הוא ישמע את המילה ילדה שהוא לא שמע מעולם, הוא יקשר את זה לתבנית אחרת שהוא מכיר, כמו מלך מלכה, ומזה הוא יבין לבד שילדה הכוונה לנקבה של ילד. השיטה הזאת, שיטה של שורשים ותבניות, הופכת את השפות השמיות לשפות משוכללות מאוד. בשיטה הזאת רואים את הקשר בין מילים מאותה משפחת מילים, ולכן קל להבין את המשמעות של המילה גם אם לא מכירים אותה. המשמעות הופכת שקופה. בעצם יש כאן שיטה גאונית, ולו הממציא שלה היה חי היום, אני לפחות הייתי נותן לו פרס נובל. ובשפות שאינן שמיות המצב שונה, למשל בשפה האנגלית, שפה שהיום רבים uh, מתבטלים בפניה ורואים בה מהן uh, מודל או כליל השלמות, בשפה הזאת יש תשע מילים שונות לחלוטין למילים שהזכרתי קודם. ילד, בוי, ילדה, גרל, יולדת, וומן אין לייבר, מילדת, midwife, מולדת, הומלנד, לידה, birth, ילדות, צ'יילדהוד, ולד זה אוף ספרינג או בייבי, תלוי בהקשר. וחג המולד, Christmas. אין קשר בין המילים, אין קרבה משפחתית בין המילים, הצלילים בכלל לא דומים. קיצור, שיטת השורשים היא שיטה גאונית, משל. משל ממתמטיקה, מה שצריך להוכיח. כשאומרים שורש של מילה, אני מניח שמרחפת לכם במוח תמונה מסוימת של שלוש אותיות, ככה מרחפות בשלושה יצורים. ככה, כולנו גדלנו על זה, וגם אם יש מקרים שלפעמים לא רואים את כל היצורים אותיות, למשל קם או שר, עדיין אמרו לנו שהשורש הוא תלת-יצורי, קם השורש הוא קו"ף ו"מ, שאר השורש הוא שין י"ר. ככה למדנו בתיכון, ונדמה שכך היה מאז ומעולם. אז זהו שלא. מי קבע שהשורש של קם הוא קו"ף ו"מ ולא קו"ף מ"ם? הרי לא רואים את הו"ב במילה קם, למה שהיא תהיה חלק מהשורש? בישן, שזה לכאורה יו"ד ש"ן, ככה לימדו אותנו, הי"ו לא נמצאת בצורת הציווי ש"ן. ש"ן! ש"ן תעשה פנינו! ש"ן תעשה פנינו! זה היה מהתוכנית קשת וענן, שמטוכי אומר להם שאן קשת ענן. אין יוד, למה שהיו תהיה חלק מהשורש? אולי השורש הוא בעצם מה שמופיע לכל אורך הנטייה של המילה, בכל משפחת המילים שלה, ועיצור או אות שאינה מופיעה בכל הנטייה היא לא אינה חלק מהשורש. כך באמת חשבו לפני הרבה הרבה שנים בראשית ימי הביניים. היום, בפרק היום, נדבר על תפיסות השורש שרווחו בימי הביניים, נכיר את הגישות השונות, נראה איך דברים התפתחו. בימי הביניים עצמם, ומאז ועד ימינו אנו. בפרק הזה, כמו בכל הפרקים של קולולושה, לא צריך לדעת, מונחים מראש, אין צורך ברקע בנושא, אנחנו מתחילים מהיסודות, אם עולה מונח כלשהו, אנחנו מיד נסביר אותו. טוב, כאמור, אתם על קולולושה, מתחילים.